אז על המאפיה של אילון מאסק, שמעת? אז אילון מאסק, לפני שהיה לו את ספייסקס ואת טסלה, הוא בכלל היה מייסד של פייפל. מה זה פייפל? פייפל נמכרה ב-1.6 מיליארד דולר לאי-ביי. אבל מה שחשוב פה זה הסביבת המנצחים שהייתה איתו. מי הם? מה הם? אני אסביר. חלק מהסביבה שהיה לאילון מאסק זה ריד הופמן, מייסד לינקדין. רולף בוטה, שותף בקרן הון הסיכון המובילה בעולם, סקויה קפיטל. סטיב צ'ן, גאווד קרים וצ'ד הרלי ייסדו את יוטיוב. פיטר טל הקים את פלנטיר והיה אחד המשקיעים הראשונים של פייסבוק. מקס לוינץ', מייסד שותף של אפרם, וחלק מהצוות של ילפ. האם זה במקרה? האם זה סתם מתמזל איזה מזל? אתה רואה שלא, כעובדה שאחרי פייפל הוא לא הלך ופרש לבאים. מה הוא עשה? ייסד את ספייסקס. מה הוא עשה? ייסד את טסלה. מה החבר'ה האלה עשו? אחרי פייפל לא פרשו. כל אחד מהם עשה את המוצר שלו, שינו את העולם מקצה לקצה. מה שאני בא להגיד פה זה שהסביבה שלך, מי שאתה לוקח שיהיה איתך, שיש לו מטרות להצליח, בסוף כל אחד יצליח במה שהוא רוצה. אבל אם יש לך סביבה טובה, משם אתה יכול לפרוח.